הפרק הזה אתם מתחתנות. יאללה. ואז כבר לא יהיה מה לשדר. לו יהי. התראיינתי אצל ברזל ונושן. גדול. מתחילים. בדרך כלל בתוכנית הזאת פתוח, אווה, העורכת, קוראים לה אביגיל, אבל אני גם קוראת לה אווה, מחליטה על נושא, ואותו אנחנו מדברים כאן פתוח. אבל התוכנית הזו נולדה מכן הצופות. כמויות מיילים שההפקה קיבלה, וגם אני באופן אישי, על רווקות שהשנים עוברות, הים חולפים שנה עוברת, והחתונה לא מגיעה. על זה התוכנית שלנו היום, ותודה שהצעתן. אני רוצה להקריא, לפני שאני מציגה את הנוכחות באולפן שלנו כאן, קטע שכתבה אחת מהן. כשרוצים לתאר בחורה מוצלחת מאוד, כזו שהתחתנה בלי עיכובים, בזכות מעלותיה הרבות, משתמשים בביטוי חטפו אותה. היו לי כבר כמה חברות שחטפו אותן. אותי לא חטפו. שלום מירב סבר שכתבה את הקטע הזה. שלום אפרת, איזה כיף להיות פה. כיף שאת פה. שלום. שלום. יעלי, נוטה. איזה כיף שאת פה. כן, לא פשוט, אבל אני חושבת שזה נושא כל כך חשוב, שלהתגבר על הכל ופשוט מה שיש, להגיד פשוט. אז הנה, בשביל זה בזכותכן התכנסנו כאן. מה הכי קשה? תנו לי את הבומבה. אני רק רוצה להגיד, כל אחת מכן, מאיפה היא באה, אז מירב סבר, את פרסומאית ואשת תקשורת. נכון. לילי עוסקת בביטוח, נכון. ויאללה, מדברות פתוח, יצא לי חרוז. את שואלת מה הכי קשה, והקראת את הטור שכתבתי על החטיפות וכולי, ואני אומרת שמה שלי הכי קשה, זה שאני שואלת את עצמי למה לא עצרתי לרגע, הרמתי אצבע ושאלתי את המורה שלי, המורה, מה קורה אם זה פשוט לא קורה? המורה, מה קורה? את מספרת לנו תהליך מאוד מאוד מסודר. ולמה אף אחת מכיתה של 40 בנות לא עוצרת ומרימה אצבע ואומרת המורה, מה עושים אם זה לא עובד? חזק מה שאת אומרת. זה משהו שקשה לי, למה לא שאלתי אז? אבל לא עכשיו... שאלתי, אז אני בדם, יזע ודמעות מחפשת תשובות. ומוצאת. את יודעת, בכל המסלולים של החיים יש מין איזשהו סדר, כן? ילדה, נערה, חתונה, זה. מה קורה כשהדברים לא מסתדרים? מעניין אותי לדעת באופן פתוח, מה אתן עושות עם עצמכם? כי ללעוס את הדברים הרגילים איך זה לגור עם ההורים בגיל מבוגר? איך זה להביא כל פעם אביזרים לחתונה של ההיא, של ההוא, לפרגן לכולם? או שאת בכלל לא הולכת. מה? לחתונה. או שאת בכלל לא הולכת. כן. כי מה נמאס להרגיש כבר? המסכנה הזאת, זאתי שמסתכלים עליה, שהולכים לחתונה, ויש לי חתונה, אחיינים שהתחתנו, ולהגיע לחתונה, והנה זאתי, האות קין כביכול על המצח, שהיא מסכנה, אז היא גם בררנית, אולי החיים שלה, אולי יש לה איזושהי בעיה. אני רוצה להגיד לכל האנשים האלו, שזה לא בהכרח, זה לא אומר שיש לנו בעיה, פשוט זה מה שהשם החליט, זה המצב, זה הסיטואציה. וככה זה, אין פה שאלה. אתם מרגישות שבחברה, בטח. היא בעייתית בחוץ, היא בעייתית בפנים, יש לי חשוש כזה מסביב. בטח, אני הולכת ומבקשת סליחה, כאילו, רנדומלית מאנשים ברחוב, סליחה, אני מתנצלת שאתם רוצים כבר להכניס אותי למגירה ולסגור ולשכוח ממני, וזה נורא קשה לראות, כאילו לפעמים אני מרגישה שאני מכל מצערת את ההורים שלי, שאני אפרופו כאילו להיות בבית, שאני ככה תקועה להם פה בגרום, הם רוצים להשתעל אותי החוצה ואני איזה אובייקט, כאילו שלא ברור, אין מקום. את יודעת, המקום הזה שהוא שלך, של להניח עליו ושנייה את כף רגלך, זה דבר שהוא לא קיים, ולכן יש כל כך את הקשיים האלה, אבל אני החלטתי שאם בעבר, אפרופו, הקראת דברים שכתבתי, אז אם בעבר כל הזמן דיברתי וסיפרתי מה קורה בפגישות, ואיך זה להתאכזב, ומה קורה עם החברה, ואפרופו הזכרת חתונה שאת הולכת ואת מרגישה זאת שאומרים לה בקרוב אצלך, אני החלטתי שאת השלב הזה של לדבר על מה כואב, זה נכון וזה חשוב לשתף, אבל הגיע הזמן גם
לקחת אחריות קצת פנימה. יכול להיות שתחלקי עליי, כי הרבה בנות כעסו עליי שכתבתי את הטור הזה. מה זה הטור הזה? הטור הראשון שפתח את הסדרה של קום מצאי, הוא אמר, אם את לא מתחתנת, יש משהו כנראה שאת לא עושה נכון בדרך. חכי שנייה, קום מצאי זה טור שאת מפרסמת כל שבוע, שכנה שלי. נכון, אנחנו שכנות כותבות שם יחד. ושם את כותבת על תהליך של רווקות מאוחרת? כן, התקשרתי לעורכת, היא רצתה הרבה שאני אכתוב שוב על הנושא הזה, ואמרתי לה, אני לא רוצה להיות זאתי שמפחידה את כולם לתפילה, או הרווקה לא, ואת בטח תסכים איתי שאנחנו בסוף נשים מצליחות ומוצלחות, ואנחנו עוד כל כך הרבה דברים חוץ מלהיות רווקות, כל אחת בעיסוקה היא. אבל מה ששכנע אותי בכל זאת לכתוב על זה, זה אמרתי לה, אני מוכנה לכתוב רק אם אנחנו לוקחות את המבט פנימה, שאני כל טור מחדש נותנת עצות, איך יוצאים מתקיעות מחשבתית. חכי שנייה, את אומרת כאן משהו, אתן מדברות על התקיעות הזאת, את כבר נותנת את הפתרון, זאת אומרת, בואו נראה איך אנחנו יוצאות מזה. יש איזשהו, אני יודעת מה, באוויר לחשושים או איזשהם אמירות כוללניות שמחפשים את הסיבות. כן. נכון? אתן מרגישות את זה בטח. זה יכול להיות מה קורה איתך פנימה, זה יכול להיות מה קורה איתך החוצה. מה הכי רווח באמירות החברתיות? מה שאת מחפשת, אין הרבה כאלו. את לא תמצאי כזה דבר. זה. וואו, כאילו את מחפשת איזה משהו בפיק. משהו שלא קיים. וואי, כאילו. וכשאני עונה להם, איך אומרים לי? אין הרבה כאלה, זאת אומרת, אני לא צריכה הרבה. אני צריכה אחד. זה מה שאני צריכה. אני האמת הפסקתי להתרגש מנשים נשואות ומאושרות שחושבות שהן פיצחו את הנוסחה והם יגידו לי שאני בררנית. אז אומרות שאני בררנית. נו. כאילו, יש לי רזומה כל כך עשיר, אז נוסיף בררנית. כן, יש הרבה ביקורת, אבל אני אגיד לך את האמת, אני חושבת שאני לא רוצה להתמקד בה, בגלל שבסופו של דבר, אני רוצה לדאוג לעצמי, ואני רוצה להתחתן, ואם אני אתן לחברה כל כך הרבה משקל, אני אהיה עסוקה זאת אומרת, אני רואה את זה כאישה שכותבת לנשים הרבה, ואני כותבת המון כתבות של נשים, והרבה פעמים כשראו שאני רווקה, רגע, איך יש לך מה להגיד בזה? מה הקשר את וילדים? בטח שיש קשר. כאילו, אימהות זו מהות, ואני אישה לכל דבר. את מבינה? אז אני מעדיפה פחות להתרכז בביקורת, ויותר לנסות לעשות ולשכנע. יש איזה גיל שמשם, אני שנייה לוקחת את זה מנשים אחרי לידה, אבל אני תכף חוזרת אליכם. יש איזה קטע אחרי לידה שכאילו הם מביאים לך אוכל ועוזרים לך, והכל כזה מין כבד של פיג'מה, ויש מין איזה שבוע מסוים אחרי הלידה, שמתחילים להגיד לך, תשמעי, אולי תרזי קצת, וקחי את עצמך בידיים, תאספי את עצמך, וזה נורא טריקי, כאילו זה כזה ביום קורה, יש איזה מין גיל כזה, את יודעת מה הולכת לשאול? נכון. שבו את כאילו, רווק בסדר, חפשי, יהיה בסדר, תחי את הזמן, באמת, תשקלי את העניינים, מין שנה מסוימת, שבו בא הכל מתהפך ואת נהיית... תראי שנייה, זה שיער או כיסוי ראש, נו, כן, בת כמה את. בת כמה את. השאלה אחרי השם, זה דבר ראשון, בת כמה את. עכשיו, למה זה משנה לאנשים בת כמה אני? שאלה שקשה לי לענות עליה אפילו, אתה יודע? כי יש דברים נוספים שאני יכולה לדבר עם מישהי הרבה זמן, אבל למה משנה לי הגיל שלה? כי אישה היא תלוית זמן. זה לא רלוונטי הגיל. מה זה קשור? את צודקת, כי אישה רגילה לא שואלים בת כמה היא. נכון. זו לא שאלה בכלל אפילו בנשיות, היא לא שאלה לגיטימית. מה את רוצה להגיד? אני אומרת, ייתכן זה מכיוון שאישה היא תלוית זמן, אבל כן, את יודעת, עומדים לנו עם סטופר, וזה נורא קשה. את יודעת, אני כשכתבתי את הספר הראשון, אמרו לי, התינוקת, את בסך הכל בת כמה? בת 25? מה את כותבת על דברים כאלה? זה לא אמור לכאוב לך. בת כמה את היום? 28. ואת? 29. פרט שולי, תראו, תנו מילה לז'וז'ו שלא שאלתי. נכון, זה באמת לא מעניין כל כך, אבל הנה שאלתי, כאילו... ואם יש דבר שמחריד אותי, עם כל הכבוד לזה שאני אומרת שאני עובדת על עצמי, וכותבת לנשים, ונותנת כוח, אם יש דבר אחד שאני באמת אין לי תשובה אליו, ואני לא יודעת איך אני אתמודד איתו, אין לי מושג, ואני אומרת, השם, אני לא ידע להתמודד עם זה, לא יודעת. כאילו, זה משהו שפתאום כל העשייה שלי עומדת בצד, ואין לי תשובה לזה, זה ההחלפת קידומת, שהיא פשוט מין איזה חותמת כזאת, שאת
שלא יודעת, שחררת רכבת, שאת פתאום כבר לא בת 20 פלוס, שאת שייכת לאיזה מין משהו שצריך לקבל הצעות אחרות, שהילודה, פתאום כבר מסתכלים עלייך כאישה שאולי לא דאגה ליכולת שלה ללדת, את הרי רוצה להיות אימא, וכל הזמן השיח הוא עוסק בדברים כאילו שוליים ובצד של מה הבחור הזה אמר לך, יחזר תשובה שלילית, כן רצה אותך, לא רצה אותך, את בררנית, ופתאום כשאת מחליפה קידומת, אז את מתעסקת בשאלות כבדות משקל כמו, ואני רוצה להיות אימא, אז מה עושים עם זה, ואיך דואגים לזה בכל זאת? זה מטריד ממש... אותך? את עסוקה בזה? בטח. פועלת למען זה? עדיין לא, אבל זה נמצא בראש. עשיתי כתבה שלמה על זה. מלא פנו אליי אחרי שפרסמתי את הכתבה, ושלחתי להם באופן פרטי, כי אני חושבת שזה דבר שחובה להעלות למודעות. אם את מגיעה לגיל שהוא כבר מתחיל לחצות את הקידומת, זה כואב, זה קשה, אבל בואו ניקח אחריות. כאילו בסופו של דבר, אף אחד לא יהיה שם כדי בסופו של דבר ללוות אותך בתהליך, זה רק את והחברות הקרובות שלך, ופשוט עם כל הכאב והקושי, בואו נסתכל לו בעיניים, ונגיד כן, איך אנחנו דואגות שבסוף אנחנו נהיה אימהות גם. כי את מדברת עכשיו על הנושא באמת ההורי האימהי, אבל עוד קודם, בואו נדבר על בדידות. בואו נדבר קצת על המקום הזה של חדר בבית של ההורים, איך וירג'יניה וולף אמרה, כל אישה צריכה חדר משלה. אבל בואו נדבר על ללכת לישון עוד לילה ועוד לילה לבד. לא קל, שבאמת ההורים הם לא אנשים צעירים, הם חיתנו ילדים, חיתנו נכדים. זה עומד להם ממש, איך אמרת, ממש פה, ויאללה, שאנחנו נעשה את הצעד הזה, שנצא מהבית, אז זה כל פעם החשיבה הזאת של איך אני אתמודד עם זה. שני נושאים שמטרידים אותי ממש, כי אני פוגשת את זה המון. בואו נדבר על איתות וינקר, עקיפות של אחיות קטנות יותר, שבעצם או תקועות אחרי אלה שלא מתחתנות, או להיות במצב ההפוך, זאת אומרת, מה השיח על הנושא הזה? אתם מבינות מה אני שואלת? כן, בטח. יש לי אחות מעליי שהיא גם... נכון. מה? תסבירו. יש לי אחות מעליי שהיא גם עדיין רווקה, אז לא באמת התחלתי שידוכים בגיל 18-19, כי תמיד היה את זה שיש לי אחות מעליי, אם אני אעקוף אותה, מה זה אומר? אחר כך גם האחיינים מתחתנים, אז בכלל, הילדים הקטנים האלו, שחיתנת. כן, ופתאום הם מתחתנים, כאילו, מה קורה פה? וואי, תגידו, יש, טוב, כל בית עם ענייני הקרבה והריחוק של עצמו, אבל יש את המצב הזה שברור שהאחות הגדולה צריכה להתחתן לפניי, ואז עוברות השנים וזה לא קורה, מתישהו יש בתים שזה כבר משתנה. יש את מה שהשכל אומר, ואני הלכתי אז, כשהייתי נורא צעירה, היו לי מעליי 3 שלא התחתנו, והלכתי לרבנית קניאבסקי, והיא אמרה לי, בטח שתוכל להתחתן, ובטח, והקטן יפתח לגדול, אז יש את השכל, ויש את ההלכה שאומרת, בטח תעשי, ואז את חוזרת הביתה, ואז את נפגשת וכמעט מתארסת, ואת רואה איך לאחותך נקרע הלב באמת, ואת רואה את הקושי, וזה לא פשוט, ואני כשעקפו אותי, אמנם זה היה אח, מצד אחד איחלתי להם מזל טוב מכל הלב, אבל אני לא מתביישת להגיד שהיו לי איזה 5 דקות שהייתי בחדר עם עצמי, ממש דמעתי, ולא התביישתי בזה, כי את מרגישה כאילו כאילו ויתרו עלייך, המשיכו הלאה. עכשיו, האם זה נכון? לא. האם לכל אחד יש את המיועד? לא. בטח שכן. אבל בסופו של דבר, לא צריך להתעלם מהרגש ומהכאב, מותר לכאוב את זה. מותר לשנייה להיות בתוך הרגע הזה של אוקיי, יש פה עוד מישהו שהצליח ועשה את זה לפניי. אני אגיד לך יותר מזה, זוגות נשואים, אם אתם מקשיבים לנו עכשיו, שימו לב. אתה יודע, אתם מגיעים אלינו הביתה, ואני שומעת את זה מאוד הרבה. אפשר מאוד בקלות לשכוח שיושבת פה אישה. ברגע שאין לך כיסוי ראש על הראש, עדיין את משויכת אוטומטית לאיזה נערה, ילדה וכו'. וזה משהו שצריך להיגמל ממנו, ואני מנסה כל כך להעלות את זה למודעות. את אישה לכל דבר, יש לך את מה להגיד, ואת אומרת אותו, את לא מקבלת פתאום טון של שכל אם את שמה איזה עוד אובייקט על הראש. וכשזוגות נישואים, אפילו צעירים ממש, ילדונת בת 20 יכולה להגיע,
ויש להם את השיחות שלהם ואת המפגשים שלהם. וכאילו אתם מודרות? ואת מה לומר לנו, כי הם התחתנו, יש להם הרבה יותר ניסיון חיים, מה אנחנו יודעות, מה אנחנו מבינות. אני אומרת, שימו לב לא לפסוע בפסיעות עדינות. יש לנו גם מה להגיד, גם דעה, וזה לא... זאת אומרת, ברור. דברו איתי שנייה, ממש מעניין אותי, על אדישות פגישתית. סתם מושג שבא לי כרגע. זאת אומרת, השנים חולפות ואתן נפגשות עם עוד מישהו. זה מדלדל, זה שאלה ראשונה. רגע, משם, אתן כבר יושבות בפגישה, למי יש כוח, או... לחזור על התקליט שוב ושוב. בדיוק, בואו מדבר על זה. אמרתי, אולי נקליט את עצמי ופשוט אני אשמיע עוד פעם. שימי פליי. אני גרה ככה, אני פה, אני זה, כמה ילדים, כמה... תראי, הם הרבה יותר עייפים מאיתנו. הם יותר עייפים? אני שמתי את העדשות על הבנות, אבל... הם כזה, יאללה נעביר. אז נעביר עוד ערב, לא נורא. וואי. זה כאילו פתאום לדבר עם איש עייף ויגע, וכאילו הולך במדבר. וואי, תקשיבי, יש פער כל כך מטורף בין מה שאני עושה בחיים שלי, בעבודה, ואני מדברת עם לקוחות, ואני יוצאת וזה, ואז אני מגיעה, ואני פתאום חוזרת לא יודעת, ואני אומרת, כן, כאילו, איך אני גורמת לו... אז יש פה איזה דיסוננס גדול מאוד, כי את הולכת ומתפתחת בשנים מאוד חשובות, שאין לך ילדים על הראש ואין לך בית על הראש, את יכולה להתפתח אישיותית ביג טיים, ופתאום שוב בפגישה את יושבת חוזרת למקום ההוא. כן, של בואו נדבר. אתם יודעות אחרי דקה של פגישה, כן או לא? כן? דקה? לפעמים, לא דקה, אבל אני כן. נותנת המון צ'אנס. כן? כל הכבוד. אני יושבת ומקשיבה מה את מחפשת כבר בניסיונך העשיר? רק להרגיש טוב. כן? רק להרגיש טוב. אחד הדברים שאני ממש מבקשת בתורים שלי זה לא לנתח תוך כדי פגישה. יעל, את יודעת, אני חושבת על ללוות אחות קטנה שמתחתנת, כמו שהזכרת קודם. אחיינית. זוכרת את זה? זה לא היה קל. יש לי 3 אחיינים נשואים ואחיינית. אחיינית זה היה יותר קשה כי אנחנו מאוד בקשר. וואי, בונה, זה ממש הדור הבא. כן, כן, יש להם ילדים גם, וזה לא קל. ולהגיע לחתונה, ושכולם ככה, המבט שלהם עליי. וגם היא אמרה לי, את יודעת, לא היה לי נעים לספר לך שאני מתארסת, כי אולי כאילו, אני עוקפת אותך, כאילו זה משהו, אמרתי לה, הכל בסדר. זה שאת לא לוקחת לי פה שום דבר, אני לא לוקחת לך, אבל זה לא היה קל. זה רגע כזה שאני עם עצמי ואני אומרת, השם תן לי כוח, כי אני לא יודעת מה קורה. אני רוצה להקריא לכם משהו שאחת הרווקות כתבה לי, בואו נתייחס לזה, אוקיי? אז היא כותבת לי ככה, לראות רווקות מרוסקות, שורדות, נגררות, איך הן הופכות מפרח צעיר שרק רוצה לפרוח, לגדול, לצמוח ולהצמיח, להתפתח לאילן שנותן פירות, לעציץ נובל מיובש רוטן, כאוב וכועס. התייחסות דחוק. כתבה לך איזה רווקה? רווקה. אני לא מסכימה עם זה בכלל. היא כתבה את הרגשות שלה, אנחנו לא מתווכחות עם רגשות, כן, זה אמיתי. זו תחושה אישית שלה. זו תחושה שהיא עלתה לאיזשהו פיק. של, הקראתי. אם היא מרגישה ככה רק במקום הריק והחסר של הרווקות, זה בסדר. ואני אתן לזה את כל המקום. אבל זאת הבעיה, אני לא רווקה. היי, קוראים לי מירב, ואני עוד הרבה דברים, ובמקום של הרווקות בסדר, אז קשה לי וכואב ובודד, ואני בגיל כזה שכל מישהי אחרת כבר יש לה את הבית שלה ואת המקום שלה, אבל אסור שזה ישתלט. את יודעת כמה קשיים יש לאישה נשואה? מה הקשר? כאילו אישה שהיא עם 10 ילדים, עם מה היא מתמודדת? אנחנו מתמודדים תמיד. אף אחד לא בורח מהתמודדות אף פעם. תגידו, אבל אני כן רוצה להגיד אז פתאום עולה לי עכשיו, אנחנו חייבות לעדכן גרסה לדעתי של החלומות שלנו. תקחי 3 דברים שהכי חשובים לך, שאת לא מוכנה לזוז מהם, יראת שמיים נגיד, איכות של בחור, מידות טובות, וגם אם זה לא כמו העטיפה שציירת, ואני אומרת את זה בעיקר לעצמי, זה בסדר.
את אומרת כאן משהו, בואו נשנה את החלומות שלנו, או אפילו את התפילות שלנו. את העטיפה של החלום. את העטיפה של החלום. רק את כי העטיפה. הבסיס צריך שישאר הבסיס. שישאר הבסיס. כן. אז לא יודעת, אולי בגלל שנוח, אני רוצה לנסח את זה ברכות יותר, זאת אומרת, אני שומעת על רווקות שהולכות ומתבגרות, ואז הן אומרות לי, בצער כזה, ויתרתי כבר על זה, מה? וויתרתי על זה, והתפשרתי על זה. אולי צריך לחדד, אלו שאת מהנהנת לי, את מהנהנת לי, אני רואה, אולי צריך לעשות שידוד מוחות, ולא ויתרת. הצרכים שלך בדיוק, השתנו, נכון? אני כבר בגיל אחר, אני גם, היה לי איזה שידוך שאמרתי, אני שאלה את הרב דיאמנט, התקשרתי, אמרתי לו, מה בחורה בגיל שלי, על מה היא יכולה להתפשר, על מה כל הזמן אמרו להתפשר, במה זה תכלס, במה זה אומר? אז הוא אמר לי, לא לוותר על מידות, לא לוותר על יראת שמיים, לא לוותר על דברים הבסיסיים, אבל דברים החיצוניים מגורים, גיל, דברים כאלו, אבל הבסיסי זה מה שהבן אדם מחפש, מה שהאופי שלו, איך שהוא בנה את עצמו, זה לא משנה הגיל, יכול להיות בן אדם שהוא יהיה, מישהי שתהיה בת 21, מישהי בת 30, אם היא עבדה על עצמה, היא עשתה עבודת המידות, למה היא אמורה עכשיו לקחת מישהו שלא ברמה שלה? אז את מה שהיא עובדת, זה מה שהיא תחפש. זה בוודאי. כשאומרים להתפשר, לפעמים מצפים שמרוב רעב תקחי את כל מה שאת רואה על המדף. העיקר להתחתן. אסור ללכת רעבים לקניות, ובסופו של דבר אנשים משלמים מחירים גבוהים מזה שהלחץ הזה. לא, אני מסכימה עם מה שאת אומרת. אנחנו כל כך התפתחנו, כל כך עשינו עם עצמנו עבודה אישית, את בסוף צריכה חבר על החיים. בסופו של דבר תסתכלי על עצמך 5 שנים היום בשולחן שבת, טוב לך, שמח לך, נעים לך. יש כל כך הרבה מחסומים שאנחנו מציבים לעצמנו. מחסומים חיצוניים, שאפשר שנייה לוותר עליהם, לא קרה שום דבר. בואו נדבר על זוגות שאתם כן מכירות, שהתחתנו בגיל מבוגר. זה, אתם בטח מכירות אחת מהשנייה, אבל אתם מרגישות שזאת חברות אחרת, שכן, מה יעל? זה שינוי, זה קודם כל איך שמסתכלים על החיים, איך שבונים את הקשר. זה לא כמו הילדים הקטנים שזה נראה שפשוט היא שמה פאה וזהו. זה הרמה, זה הערכים, זה ההסתכלות הרחבה על העולם. זה פשוט, אני יכולה לזהות את זה למרחוק, מי הם כאלו ומי כאלו. זהו, זה מה שהיא. זה לא כל מובן מאליו, זאת אומרת, לא החיים מובנים אליהם, כל דבר זה פשוט להודות, על ילדים להודות, על זה שמעירים אותי, כן, זה חלק מהחיים. מישהי פעם אמרה לי שברגע שזה כל כך ארוך, אז היא פשוט, הם מעריכים את זה הרבה יותר. כן, כל דבר שעצרו לנו וזה. בואו נדבר על חברות שהולכות ונעלמות בעצם, כי הן מתחתנות, תחומי העניין שלהם משתנים, זה פוגע פתאום, או אתם מבינות, שהיא עסוקה, יש לי חברות אחרות? מעבודה, כן. מה? החיים משתנים, ההפך, יש לי חברה נשואה, שכשהיא התחתנה, הייתי צריכה אותה והיא לא הייתה שם, והיום כשהיא מחזרת, אין לי כאילו על מה לדבר איתה, סליחה אם זה נשמע כאילו זה, אבל שוב, אני מאוד מאמינה בהתפתחות של חיים, יש לי הרבה חברות מעבודה, יש לי חברות קטנות ממני, הרבה, כאילו ממש, שוב, מעבודה ויוצאים ומטיילים, זאת אומרת, נראה לי שמי שרוצה חברות, יש לה, מי שבעניין, אז זה לא חייב להיות אותם אנשים, את יודעת, אנחנו מוסרים כדור, ממשיכים למסור הלאה. דינמיקה. כל פעם חברה כאילו יורדת מהמצבת כוח אדם. יש לי חברות נשואות. שעדיין את חברה שלהם. כן. מי שרוצה להיות חברה, היא יודעת למצוא את נושא השיחה המשותפים. ועדיין את מרגישה שהשיחות איתם הם באותו גובה של עיניים? זאת אומרת, היא תספר לך גם על המערכת נישואים שלה, והיא תבכה לך או תשמח איתך, כמו שהיא תעשה מול חברה נשואה אחרת, או שאת מרגישה אנדרדוג כזאת? אף פעם לא הייתי נשואה, ואף פעם לא הייתי בשיחה שלה עם מי שנשואה, אז אני לא יודעת לענות על זה. אבל מי שלא הייתה איתי מספיק קרובה, או מספיק הרגשתי באותו לבל ובאותה הערכה, מן הסתם היא ירדה. למה תמיד מציגים את זה שאנחנו הבודדות שנשארות? אולי אני מסננת את מי שלא מתאימה לי ולמה שמעניין אותי בחיים. אנחנו לא איזה נזקקות שעוזבים אותנו ועושים לנו. כאילו, ככה אני רואה את זה. אני רוצה לשאול אתכם גם על הקורונה. מסכימה איתה? כן. מה? כי יש דברים זה לא אומר שמישהי שנסיעה יותר מאושרת ממני. זאת אומרת, יש פה, זה שאני רווקה, יש לי גם חיים מעבר לזה. אני יוצאת, אני נהנית, אוקיי, בין היתר גם יש לי
את הדבר הזה. שהוא לא בין היתר הוא קשה, הוא משליך על כל החיים. ככל שהזמן עובר גם, והשעון מתקתק. אין ברירה אלא לקחת את זה, כי גם ככה זה קשה, הזמן ייפול ונשקע בזה. וזה לא יעזור. מסוכן, ממש. זה לא יעזור לשקוע בדיכאון, וגם הרבה חברות של מישהי שאמרה לי, די, כבר אני רוצה להתחתן, וממש, תקשיבי, הדיכאון פה, זה לא יעזור לך. חרדה לא מולידה שום דבר. זה בעצם, זה לא משהו שעכשיו אם תשקעי בזה, אוקיי, אז יגיע מהר. אז אם כבר את במצב הזה, אז לפחות תהני ממנו, אין מה לעשות. כי לשבת בדיכאון זה לא. זה קל לומר, אבל באמת שמבינים את גודל האחריות שיש לך לשמח את עצמך, וגודל האחריות על זה שאת צריכה להשקיע בעצמך, כי נורא קל ליפול לזנחה וליפול כאילו, להתעטף בשמיכת רחמים עצמיים, אבל כשאת מבינה כמה כוח יש לזה שאת מתלבשת יפה ויוצאת, ואין לך מושג במי מסתכל ומי רואה. אמרת שאין לך כוח, אין לך כוח לעוד אחד, והנשמה שלך יכולה להיות שם במקום הכי נמוך, אבל אין ברירה. זה עוד פעם להתלבש, עוד פעם לצאת, עוד פעם לחייך. כאילו אם את תשקעי למקום של, כמו שהיא כתבה שם, המילים נורא נורא קשות. היה לך קשה עם זה, מאוד. אז חס ושלום אולי זה יכול להגשים את עצמו. תגידו, נולדות בדיחות כבר, מקבריות כאלה? על מה? על שידוכים? בטח. יאללה, זה על איך נקלענו כבר לזה, ויש... נבוא עם המקרת וכל מיני כאלה. בדיוק, ונרעד בקופה של עצמנו. אני, כן, גם אפילו כתבתי על שיהיה לי חתונת מצווה, וזה מצחיק שאני אומרת, שיבואו לשמח אותי, ויש לי חלומות ביוטי מזה. כן, הומור שחור זה דבר נורא נורא טוב. כן, תמיד, נכון? כן, אני מצייצת הרבה על כל מה שקורה לי בפגישות. את יודעת, גם אנשים מחבקים את זה וצוחקים איתך ביחד, ואז כאילו, את יודעת, הומור הופך את זה למקום של כוח. טוב, בואו נסיים אופטימיות, יאללה? יאללה. יאללה. אז תנו לי משהו משמח, או אני יודעת מה, רואה בדמיוני את החופה, או שכבר לא. כן, מה, תגידי. זאת אומרת, זה משהו שנמצא שם כל הזמן, אני רואה אפילו איזה סמלה, תהיה לי דברים, כן, צריך להיות שם באופטימיות, כי כמו שאמרתי קודם, אנחנו ניצור את זה, אם נהיה באופטימיות, זה איכשהו גם משאיר אותי חיה, וגם בעזרת השם זה יקרה. איזה כיף. בטח שזה יקרה. בטח שזה יקרה, מה? ברור. היינו צריכות לעשות תוכנית על זה? ברור. אני אומרת, יש שני סיומות. הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה קודם כל גם פנייה החוצה, וכתוב במכת חושך ולא ראוי איש את אחיו. ואני כן חושבת שאנשים שנייה צריכים לצאת מארבע אמות שלהם, ולדעת שיש פה כאב מאוד גדול, ויש פה מורסה גדולה, ויש כאן משהו שאתם צריכים לשים לב אליו, ופשוט לצאת החוצה, ומי יודע, אולי אם אנחנו נדאג גם לאנשים שצריכים את העזרה שלנו, אפילו בתפילה. אם יהיה קצת פחות חושך פה במקום שבו אנחנו חיים, קצת פחות חושך אם אנחנו נראה אחד את השני. ולנו אני אומרת שפשוט מאוד, אני בעד לקחת אחריות פנימה, לראות מה אני יכולה לעשות, כי את לא יכולה לחתן את עצמך עכשיו ולהביא חופה ולמשוך מישהו ולהתחתן איתו, נכון? ואת גם לא יכולה ליפול לחרדה ולאימה ולחושך, כי זה לא מוליד לך שום דבר. אז אני אומרת, זה קל להגיד, אבל זה כל כך נותן לי בכל אופן, ולאנשים שקוראים ועושים, לקחת אחריות ולראות מה את יכולה לשפר, מה את יכולה להוסיף, איפה את יכולה לתקן, אם זה בגישה שלך לפגישות, אם זה בגישה המחשבתית שלך, אם זה באיך שאת נפגשת. יש מה לעשות בדרך, לא רק להיות עצובים. את רוצה להגיד לו משהו? בטח צופה בך עכשיו, אחרי השידור הוא מתקשר, מבקש להציע אותך. מה את רוצה להגיד לו? שוואו, לקח המון זמן, אבל היה שווה את זה. תודה רבה לכם, יקרות. תודה. לקח הרבה זמן, אבל היה שווה את זה. תודה שהרמתם את הכפפה. תודה שדיברתם הכי פתוח מהלב. ויאללה, חתונה, תזמינו אותנו. בעזרת השם. אנחנו לא נשארים, לא בבדידות ולא לבד. אני אומרת את זה באמת. הרימו טלפון, ארגון הידברות, נפשי בשאלתי. דברו על העניינים שלכם. חתנים, קלות, מיקס אנד מאץ', להתראות. בואו נדבר על כוח שנמצא בתוך הפנימיות שלנו. כוח, ממש כמו בדמיון בועית של התנאה של כוח. כוח שנקרא תקווה. תקווה הוא סוג של רגש. אנשים חוקרים אותו. יש דבר כזה שנקרא חקר התקווה.
כל פגישה טיפולית, כל פגישה אצל רופא, כל התחלה חדשה של יום, נמצאת עם ההתחלה הזאת של הרגש הזה, כוח התקווה. בכלל, כדאי לדעת על הרגשות שלנו, איפה הם מתחילים, איפה לפעמים הם נגמרים, ייאוש, ההפך של תקווה, איפה יש ניצן שמתחיל התחלה חדשה. לרגשות יש זמנים. יש רגשות לפעמים, למשל, יש רגשות שהן רגשות של עבר, כמו אכזבה. יש רגשות שהן רגשות על העתיד, פחד. פחד הוא רגש, תמיד מפחדים מהעתיד, לא מפחדים מהעבר. לרגשות יש זמן, יש מילה יהודית אחת, של 2 אותיות, מילה קדושה, מילה גבוהה. המילה אז. אז ישיר משה את השירה הזאת, אנחנו אומרות את זה כל יום בתפילה. אז זאת מילה שאין לה זמן, היא מעל הזמן. אפשר להגיד אותה על העבר, אז כשהיינו קטנים, אבל אפשר להגיד את זה גם על העתיד. אז מחר, אז נלך לשם, היא נכונה גם כאן וגם כאן. בכלל, בסידורים, היא תמיד מופיעה בגדול יותר. הנה, למשל כאן. אז לדעת יותר על הרגשות שלנו. אילו תקוות היו נכונות לנו בעבר. אילו תקוות אנחנו צריכות לעתיד. כי לפעמים תקווה יכולה להיות כבר מכובסת. אנחנו מאבדים. היא מאבדת כוח בתוכנו. זה לא סתם שאנחנו עם של תקווה, נפש יהודייה, רומיה. לדעת אילו תקוות עכשיו נצרכות לנו. מי עוזר לנו לייצר אותם? איפה אנחנו יכולות לקבל אותם? לדעת הרבה מידע על רגשות שלנו. עבר, עתיד, ומה עכשיו?